הקולות האלה של העגלה עם כל הטרר, זה לא בדיוק תה, אבל זה יכול להיות תה. עם כל מיני עגלת שירות כזאת. זה כמו פעמונים על מסחלת משהו של ה... נו, זה עם הזקן, עם האף, שמחלק מתנות. איך קוראים לו? בקריסמס, מחלק מתנות. סנטה קלאוס. זה לא בדיוק סנטה קלאוס. עכשיו, שים לב לניקלים האלה. כל הניקל. כל הקור הזה. נהגתי וזה, וכל הזמן, הכל. לא, אני לא יכול. טוב, תרים אותה. תרים, אני לא יכול להרים, מה קרה? אתה רגליים. טוב. אתה יכול, אתה... זה אני יכול, זה אני יכול. אתה יכול, אבל אתה יכול. נניח, ככה, טוב, נניח. אבל זה מאוד לא נוח, זה הורס לי את הגב. הכיסא? לא, ככה. אז תוריד אותם, תוריד. יהיה לך פה שולחן. כן, נכון, נכון. הנה! הלאה, אתה גדול, אתה גדול. תראה לשלטי, יש לו סט של בוקסות. סט של בוקסות, תגיד לו שייתן לך. בשלב מסוים, כשהייתי ילד והיו כאבים וסבל, אז בית חולים היה איזה סוג של מנוחה. כאילו נמצא בידיים שדואגות. עכשיו בגיל 17, בין 17 ל-18, עשו ביופסיה לראות מה זה? איזה סוג דלקת. ואז אני זוכר שאמרתי, וואו, איך אני אלך לים, איך לא יראו, איך אני אסתיר את החתך הקטן הזה שיש פה עם הסליפ וכו'. ואחר כך, בגיל 22, כשהתחילו לחתוך, כבר חתכו בפראות, זה לא, זה חיתוך מפה לפה, ומפה לפה. ואחר כך...
שהיה זיהום, אז חתכו והכניסו צינורות ושתפו, ועוד פעם זה נסתם. אתה כבר מבטר, אתה אומר, מה, עוד חיתוך, פחות חיתוך, זה כבר לא מעניין. אליעזר פנוי באיזוטופים? תראו, הרגשתי חובה לבוא להזמין אתכם לתערוכה שלי במוזיאון חיפה. אז אתם מוזמנים למוזיאון חיפה בשמיני לחודש, זה יוצא מוצאי שבת, אם תהיה לכם האפשרות אני אשמח. אני רוצה ככה להיפרד מכם, הרגשתי לא נפרדתי יפה, אז אמרתי לעצמי היום, בוא ניפרד יפה מהכיתה. ואמרתי, חסרה הרצאה. אז בסדר, אז אנחנו נתחיל בהרצאה בדקה בדיוק, והנושא יהיה אהבה. זהו, תודה רבה. אחרי ההרצאה הזו אני אתן לכם הרצאה על קנאה. זה גם פי שבע. עדיין נשאר. כן, להתראות. רציתי לבוא, בחשבתי לבצלל, אני אבוא, אני אלמד רישום כמו שצריך. קלאסי כאילו, ואני אלמד לפסל קלאסי. לא היה לי מושג שתביני, אני בא לבצלל אחרי בית חולים, ופתאום אתה לא יודע למה אתה נופל. ואז נתקלתי במשה גרשוני, שערער את כל התפיסה האומנותית שלי, וברפי לוי, שגם הוא ערער את התפיסה הציורית, ולא ידעתי מה לעשות. ומצד שני היה חופש. זה שנות ה-70, חופש להתבטא ב, אתה יודעת, באקשן, בפעולה. אחת העבודות הראשונות שלי הייתה קבר שקברתי עליו את המורה הראשונה שלי, את האהבה הראשונה שלי מבית ספר עממי, את מרים בוכבינדר, את מרים זינגר, את מיכלאנג'לו, את פיקאסו. את העניין של מקורי, להיות מקורי, שזה מין ערך משעבד וחונק, שאתה לא יכול לפעול בעצם, משתק אותך. עשיתי מין קבר, לקחתי אותו לים המלח וניסיתי לשרוף, לא נשרף, רק אלה השן. ומה עשית את הקבר? דיקט ועליו צבע ואותיות. לא שלי, זה של השכנים. כל פעם שולחים להם את זה, פעם מביאים כפול, ואז... ואז אני שודד אותם. שבסוף אין כתבה, סתם פיקציה. אנחנו נשהה קצת. איך לקרוא את זה? מזרחי לא מקופח או מזרחי לא מקופח, אה?
אבל זה הדבר הכי חשוב. לא מקופח. זה מוצא חן בעיניי. מישהו אומר, מסכן, וזה יכול להרוג אותך. אומנות, שם המשחק, לא שום דבר. אדם ברוך מבקש למסור, כפי הנראה בעקבות השיחה שלנו עם העיתונאית, שמזרחי היה ונשאר בעיניו, אומן מצוין, ושאת הטענה מזרחי התמסחר אפילו לא שמע. אני חושבת שהם אמורים להיות עשירי חיפה, או עשירי חיפה מוזמנים. יש פה המון קבלנים עשירים. אמא שלי תרמה את הבית שלה במסגרת הקשר שלה עם מוזיאון חיפה, כדי לנסות לגייס כספים לאיזה אגף נוער או אגף חינוך למוזיאון. ומוטי גם פה, כי יש לו כוח משיכה עצום. כי אני לא רוצה להיות חד-ממדי, אני מעדיף שתשאי במצב שלך. זה לא זה, תשמע, לא מספיק לי האיקונוגרפיה, אני רוצה גם את האיקונולוגיה. וכדי להבין את האיקונולוגיה, אני חייבת לחדור לתוך האומן היום, כי האיקונוגרפיה מאוד לא ברור היום. אתה זוכר שקלאס אולדנברג היה בארץ? כן. הייתה הרצאה במוזיאון תל אביב, אני הייתי נחשבת בת 17. עם קלאוס אולדנברג. תודה רבה. תודה רבה לכם. אני עכשיו בדיוק גמרנו ודיברנו שאני נמצא ב... אני אספר את זה לך. יותר טוב. בקיצור, הייתה את ההרצאה הזאת, אני הייתי בת 17, הפרסתי מבית ספר להגיע, מחיפה, והייתה לי איזו התקפת שיעול נוראית, וישבתי מאחורי מוטי, והוא שלף את הקביים שלו ותקע לי ככה שאני אסתור. מה הסדר גודל של לחוש כזה? אני התייחסתי לזה כאל סדרה. כן. וכל הסדרה היא 15,000 דולר. כן. וראש אחד לא חשבתי, אבל אם את מעוניינת נדבר על זה. טוב. בסדר, להתראות. דרך העירונית. זאת ענת, אומנית צעירה שעוד לא הציגה, אומנית שלי. אני הכי צעירה בעולם הזה, אני רק לומדת את הכוחות הפועלים עדיין, אבל זה מה שאני מבינה. אני מבינה אומנות טוב, אני אוהבת אומנות אחי, אני אוהבת תרבות, זה דברים שמעניינים אותי. מוטי מזרחי זה אומנות טובה? נחשבת? פעם הייתה. היום... קצת אומן מלונות. אני יודעת שהוא עשה כן דברים חשובים בקונטקסט של זמן ושעדיין מדברים עליהם היום והם בעלי השפעה היום. והיום הוא עושה דברים שאין להם השפעה והם לא חשובים במימד בזמן הנצחיות, אבל בטח הם שווים כסף, אני יודעת, למוטי לפחות. זהו, הוא עושה היום קיץ' בקיצור. זה גם החלטה כלכלית, אבל גם החלטה אסטרטגית. אני רוצה להיות בתודעה של הקהל הישראלי. בתוך עמי אני רוצה להיות. ומשהו ביצר המגלומני, הייתי אומר, להתפרסם, לעשות בגדול, לכבוש, אני חושב שאלה המאפיינים הברורים שלי. הגמלים. איזה גמלים אלה? מה זה מוטי? חלק מרהיט שעשיתי. עשית גם רהיטים? כן.
אתה מוזמן לראות בבניין כלל ביטוח. רעיתים פוסט-ציוניים. זה כסף, תגיד? זה כסף? זה היה כסף טוב, כן. מה זה טוב? סדר גודל? כסף טוב מאוד. אני מדבר על איכות, לא על כמות. פה הייתה גם כמות. רוחב לב ואפשרות לעבוד. וקמצנות. זה סוג של לסמוך עליך שאתה עושה את העבודה טובה. ועשית? כן, בכיף, בהנאה אפילו. כן? בהנאה, אפילו בהנאה. למה אפילו? כי עבודה מוזמנת, אתה כמו קבלן שיפוצים, רוצה כבר לגמור, לא להפסיד שם. אתה עושה את זה כדי להתפרנס. וזה לא איזה משהו שאתה עובד עליו ימים ולילות. דבר ימינה ושמאלה ופה וזה וזה והרבה משמעויות. אתה יכול לחגוג קצת. לשחק קצת. מוטי מזרחי בשבילי זה אומן שהצליח להפוך את עצמו למותג. בתרבות הישראלית זה די נדיר. אומנים, תומרקין, דני קרוון, קדישמן, מותגים. אבל מוטי מזרחי הצליח לחפור ברעיון של המותג ולטשטש את הגבול בין אומנות גבוהה ואומנות נמוכה. מוטי חושב שכשהוא הפסיק להציג בגלריה, נגיד גבעון, ועבר לבית האופרה, הוא הפך להיות אומן מסחרי. בעיניי הוא גם היה מסחרי בגבעון. בעיניי הם גרשוני, רפי לוי, נורית דוד, עידו ברל, הם כולם אומנים מסחרים בדיוק כמו מוטי מזרח. הם פשוט עשו החלטה להישאר להציג בגלריה סגורה, עם קהל מועדב, עם תנאי פתיחה הרבה יותר נוחים להם, מאשר מוטי מזרחי שהחליט להציב את האובייקט שלו חשוף לביקורת ציבורית ולא מקצועית. זו החלטה עסקית לחלוטין. זו החלטה עסקית מצד אחד. מצד שני, זה גם החלטה היסטורית. באיזה היסטוריה אתה רוצה להופיע? אתה רוצה להופיע בהיסטוריה של האמנות הגבוהה, ביאנלות, דוקומנטות, פרסים על אמנות, מוזיאונים, או שאתה רוצה להתמודד על ההיסטוריה של העיצוב, או להיסטוריה של המותגים בעיצוב. אופס. נו. מה, פטיש? לא, לא, לא. אתה יכול להגיד פה. ככה. לא, לא צריך. הוא שוכב, אבל שלא יזוז משהו. בסדר, תודה. אה, כזה? למה לא? למה לא? קצת פרובוקציה כזאת. אף אחד לא מכיר את זה, אף פעם לא חשפתי את זה. פתאום הם יבואו, זאת ארוחה קרה אחרת לגמרי מזה. זה שייך לשנות ה-70, ה-80. פתאום משהו אחר לגמרי. זה דווקא על ה... יצפו לראות משהו מזה ולא יקבלו. לא, תבוא לעינם. זה הפיתוי, את מבינה? מוטי, לנו יש הרבה עבודה. לא, אני פה. אז בוא תסתכל. על מה? בסדר, הנה אני בא, הנה אני רץ, אתה יודע, אני כבר רזיתי ואני הופך להיות רץ מרתון.
איזה צעד כואב לך? ימין. אני גידלתי זקן כדי לחסות על הבעות הרגישות של הפנים שלי. רציתי להעמיד כל רגש במבע. ובעצם כמו איזה רעלה שרק יראו את העיניים. אבל אז גם הבנתי שזה סוג של דימוי שאני עוטה על, על עצמי. ואחר כך ייקח לך שנים להשיל אותו מעליך, כי גם החברה לא תיתן לך להוריד את זה. זה היה פורטרט גדול שלי, שקשרתי אותו לגב עם הרצועה לראש, וסחבתי אותו בהתמדה, בהקשנות, מתחנה הראשונה שבה ישו נשפט, עד לתחנה האחרונה גולגלת. ומכאן מתחילה מין דרך של ויה דולורוסה, של השלט התדמיות שלך, כדי לזכות לאיזושהי חירות. גרב לי את האף. לא ככה, תשחט אותו. לא, את הנחירה אם תשחט, לא... או, או. תודה. כשאני הכרתי אותו, הוא היה עוד ממש, הוא עוד לא היה מוטי. אבל מהר מאוד הוא הגיע להיות הוא. בעיקר זה התחיל עם ה-happenings או performances שהוא עשה, כן? וצילם סטילס מתוכם. זה היה ההתחלה של המוטי-מוטי. עניין של משמעויות, מעורבות מאוד של האישי מאוד והחברתי הכללי. הוא השתמש בדמות שלו, אבל האמירה בהם היא אמירה הרבה יותר רחבה, הרבה יותר כללית. זה יופי של הרעיון שבעצם הצל הוא המאיים, אבל האדם עושה אותו. כן, הרי הצל זה הדימוי לפשיזם. בואי לכוחנות, כן, הציפור הזאת. וכאן זה ברכת הכהנים, כאן, למעלה. זה ברכת הכהנים, האצבעות הפרוסות בצורה הזאת, עם כפפות בוקס. ואיפה הייתה עוד עבודה? הייתה לי עוד אחת פה. איפה? פה, למטה. טוב, זה עבודה קשה. המריחה הזאת על הפנים, כן? זה הרי מצד אחד כאילו להצטבע, להתאפר, אבל ולמרות שזה בשחור לבן, זה אכזרי, זה קשה, כן? זה העבודה לא קלה. זה כבר עכשיו 25 שנה, משהו כזה, וזה מחזיק מעמד חזק. אומנות טובה.
קר, חם, ישר, כפוף, כואב, לא כואב. עשיתי בסדר, הגזמתי, הנה עכשיו לא הגזמתי, אולי זה שהייתי בתערוכה ונסעתי יום-יום והיה קר לי, אתה זוכר, ישבתי ולא היה נוח לי והתלוננתי. אם זה לא האיץ, זה תהליך רדום של אינפקציה שישבה וכיננה שם עשרות שנים, ועכשיו זה התפרץ. הלו, שלום אמא, מה שתומך? הרבה יותר טוב. כמה שנים סבלת מכאב קשה? שלוש שנים, ארבע שנים. ואיך התמודדת עם זה? הייתי מתרגל שינה. זאת אומרת, היות וזה היה כאב תורדני, הייתי חייב לתרגל את עצמי לישון 24 שעות ביממה, והגעתי באמת להישגי של 24 שעות ביממה שינה. משה, אני צריך לדבר איתך כמה מילים על העבודות שלך. אתה לא אומר לי שלום, משה? בואי נעד. אתה משה. בואי נעד, קצר. אני לא משה, אבל זה לא משנה. לא משה מזרחי? מוטי. מוטי. הבמאי הידוע, משה מזרחי, ואת קיצרת שיער, ובקושי הכרתי אותך. כן, אני נשמע במאוד מצוין. נכון. ואת הצערת? אני הצערתי. הצערת מאוד. אם זה ילווה בנשיקה, זה כבר ייתן לזה גושפנקה. כמה יולד? השאלה היא רוצים לקנות, היא רוצים לשלם. כמה יולד רוצים לשלם? בשביל מה את צריכה לדעת? אני רוצה לדעת כמה יולד. איזה? זאת, זאת. 19,000. כן, ככה יולד? כלומר, כמה זה בשקלים? כמה? בשקלים. אולי את רוצה לדעת ביינים? אני מתה שתהיה לי כזאת. תביא לך קטלוג. תביא לך קטלוג, בשביל מה לך ללכת? חיפה. פעם אני אסע. הייתי פעם אחרונה בחיפה. מתי שהיית פעם אחרונה בירושלים? 15 שנה. פחות, פחות. רפי, זה נכון שאתה הראשון שהציג את מוטי? הוא לא זוכר, אבל כן. מה זה לא זוכר? הוא לא זוכר, אבל כן. ועוד איך אני זוכר? אצל גילת? בטח. בטח, ועוד איך? הפוזה הזאת. אני גם הראשון שהרצתי את ה... את כל המעשים המגונים שהוא עשה שם עם הסרט, הווידאו ידוע. נכון, נכון. אף אחד לא מוכן, גם עכשיו שיש בחוק ההתיישנות, אף אחד לא מוכן להודות איפה זה או מה. במה? איפה שהוא מחק את זה? איפה זה היה יופי של עבודה? ממש.
רוצים לראות זיון, תתקרבו, אה? רגע, אתה רוצה שיזהירו אותו? לא, אני... אתה רוצה שאני אזיז אותו טיפה? טיפה, כן. לכאן? כן. טיפה. איזה יצרים רצו שם על הקש הזה? לא, לא, זה לא יהיה, זה לא יהיה, אל תדאגי. או. וואלה. בסדר? זה הרווח של התערוכה, אה? הנה, הוא מחפש כל הזמן ריגושים, זה מרגש. כמה המיצגים שלך זכו בפרסומת, אחדים היו שערורייתיים מאוד. ב-80, אני חושב, בביאנלה של תל חי, כן. בטקס הסיום, כן. אתה שלפת את הצינור ההשקיה שלך ויבאת בו איזו בריכה. ככה, בפרהסיה. ירבתי בו ממטרה, כן. שהמטירה עליי. התחרת? מעשה נקמה, זאת אומרת, ריבנג', אם המטירה עליי, אני ממטיר עליה. וזה היה מעשה ספונטני או... לא, זה בכלל לא ספונטני. תבין שתל חי היא ערך. כן. הממטרה היא ערך, ונקעה נפשי. השתנת על הממטרה, השתנת על הציונות, זה מה שאמרת. לא, לא. או על הפרזיולוגיה הציונית. על החוסר סביעות רצון. על השקר הגדול. פורמן שלי הילינג, אז הייתה לי קבוצה שעבדנו. חשבתי שכל הישות, כל ההוויה היא גלי קול, ועל מנת לרפא אתה צריך להתלכד עם הגוף בגלי קול, ואנשים ישמיעו אל תוך הגוף בנקודות מסוימות גלי קול. זה היה סיכום של שנות ה-70, אם מישהו שם לב, כל מיני... אבל זה גם קצה של וסיום של אמונה שאומנות יכולה לרפא אנשים, יכולה להביא אותם איזה טרנספורמציה, שינוי אורך גל. בשלב מסוים, בתחילת שנות ה-80, עברתי לתל אביב. אמרתי לעצמי, אני אוהב את ירושלים,
האופקים שם נסגרו לי, ואמרתי שאני חייב לעבור לתל אביב. ואני זוכר בבירור שאמרתי שתל אביב בשבילי היא מין זנזונת ים תיכונית על וספה. ומכאן השינוי של אופי העבודות שהפכו להיות צבעוניות, כלילות, מטעות, משהו לצני, אפילו סטני במידה מסוימת, מעמיד פנים, תוך שימוש במה שקראתי טכניקת ה-TNT. טמטום נגד טמטום. I feel myself like transformato, taking pain and taking beauty and transforming to another thing, to other things. I examine the world through my experience, and that is how I'm working. And if you look at all my work, and this I discovered years after working in several media, like performance, like photography, like video, and now sculptures, that the main things that I'm dealing with is movement. המחסן הזה מכיל דברים מאוספים שונים. תראה, בוטיוני זה אחד מנכסי צאן הברזל של המודרניזם. פלניגן, אומן עכשווי. ברי פלניגן. ומוטי. הנה כאן מונח מוטי. על הפנים מונח. אנג'לו של מוטי. אתה נכנס מוטי למוזיאון? עבודות שלו משנות ה-70, עבודה שלו משנות ה-70 ישנה באוסף. וזה עבודה משנות ה-80, עבודה שמאפיין את הפיסול של מוטי משנות ה-80, שהוא התייחס יותר באמת לפיסול אנגלי, לחדירה של הצבע לתוך הפיסול. שנות ה-70 הם שנים שבהכללה רחבה, אולי אפילו קצת גסה, אפשר לומר, הקנו, או היה בהם כמעט מעמד ללא עוררין, על החשיבות של העבודה שלו בתוך העשייה הישראלית דאז. העיסוק בין ההיבט העממי, הקהילתי שהוא הביא לעבודות, ובין נושאים שרווחו אז באמנות, נושאים כמו ריפוי, מגיה, אמונות תפלות, הקנו לו אז מעמד שהוא היה הרבה פחות קונטרוורסלי מאשר המעמד שיוחס למוטי בשנים מאוחרות יותר. לפני שנעבור לטקס הסרת הלוט מעל הפסל, אני רוצה להזמין את האמן מוטי מזרחי, הוא מצא אישה, מצא טוב, ג'ניפה מזרחי. יופי, רגע, רגע, איפה... רגע, איפה קהילת ניו יורק?
תגיד לי מתי. אוקיי, עכשיו, נאו. השלום של מוטי מזרחי. וחיות הכפיים כולם שלכם. בוקר טוב, מוטי מזרחי. בוקר טוב. אז את זה ראה ועד שכונת התקווה ואמר, לא טוב, לא רוצים את זה. הם בהתחלה חששו, אמרו, אוי, עירום? אני לא יודע, קראתי בעיתונות פסלי תועבה. אז הוא לא פסלי תועבה, אני מוכן גם להלביש אותה, אין לי שום, אין לי פה הלבוש. הייתם כל עושים לסמלה, לא יודע כן, עכשיו. כן, סמלה עם פסים, מה שאתם רוצים, אין לי בעיה. עברתי את זה, נוצרה בעיה של פסל, של דמות. ואז הוחלט שאני אפגש עם רב ונדבר איתו. מי שפסק בסוף היה הרבי. הרב יצהרי אמר לי, תשמע, בוא נראה, בוא ניפגש ואולי מאז יצא מתוק. בוא נראה אפשרות אחרת, אולי הפסל יהיה עם שש כנפיים. תשמע, שש כנפיים קשה לי לראות את הפסל, איך? איפה נשים כל כך הרבה כנפיים? אז בוא נראה ארבע כנפיים, ושהכנפיים יחסו את הרגליים, יחסו את הראש. האמת היא שלא יודע, לא מצאתי פתרון. לא מצאת פתרון, אבל יש, זה הפסל של הרבי, יש פה שש כנפיים. זה לא הפסל של הרבי, זה הפסל שאני עשיתי, יצרתי, ובמהלך העבודה, באמת אין לו ראש ואין לה ידיים ואין לו רגליים. אין שדיים ואין ישבן ואין... אין שדיים ואין ישבן, ויש בו הכל, אם תסתכלי טוב תגלי פה את הכל, אבל מספיק. כן, מעניין. פה משקפיים שלי. איזה יופי של מקום. נכון. היי. היי. שלום. אתה כל כך רומנטי. שלום. זה החצי השני. רומנטי נשגב. שלום. רומנטי. נעים מאוד. מוטי. יואב. ככה, זה מין ההתגשמות של החלום הפרטי שלי, של הילדות. רוכבת עם הכנפיים האלה ברחובות תל אביב, איזה כיף. זה מבנה שצומח לגובה. מפריע לי, הלק. הלק עושה את זה ליופייה. בתוך כל כך יש נורה קטנה. מוטי! אפשר להוריד את הלק? זה הגן רינג הזה. הלק הזה עושה את זה מלוקק. לק מלוקק. אפשר להוריד את זה, כן. אז זה, בזה נראה לך יותר ממה שראינו אצלו בבית? אצל מוטי? זה מזכיר לה יותר. שאלה טובה. לא, אני אוהבת יותר את מה שראיתי אצלך בבית. אני אף פעם לא יכולה לקנות שום דבר בלי לרצות לשנות אותו. כל בגד שאני קונה, אני משנה אותו, לפני שאני לובשת, כל דבר. אז כשראיתי את האור, את האור, ישר רציתי לשנות לו את הסטם. כן. לעומת זה, אבל הכנפיים של המלאך הם בכיוון הנכון. איזה? שם. שם. לא פה? פה זה מישורים מדי, איפה החזון? קדימה. אני לא רוצה כבר ככה. את רוצה כבר ככה? תעלי על ההר. הדבר הראשון שאני אומר, זה מה שכל אמא פולניה אומרת לילד שלה. תלמד מקצוע, תתפרנס, ואל תסמוך על האומנות. ברגע שאתה חי ממשהו אחר ולא מהאומנות, אתה חופשי באומנות לעשות את מה שאתה רוצה. עכשיו, יש אין סוף פיתויים, והפיתויים האלה היו תמיד. ברגע שאתה מתחיל לרוץ אחרי מלגות, פרסים, תמיכות מהממסד הציבורי נקרא לזה, כי זה לא רק פוליטי, זה גם יכול להיות עירוני או כזה, או שאתה תלוי בגלריה או משהו, יש לך בעיה. ואז אתה צריך, בוא נאמר, אופי יותר חזק על מנת לעמוד בפיתוי הזה.
העיוותים שאני עברתי, או אישורי דרך מהמקור שבאתי מהשכונה עד לפוליטיקלי קורקט, שצריך לדבר כך, צריך לעשות כך, צריך לבש כך, זה כל השיופים האלה, כן? הם אגרסיביים נורא, הם מכאיבים נורא. אני הרבה מתלוננתי על החטא והעין, זאת אומרת, מה הטענות שיש לך? לקחו לי את החטא והעין. אני חושב שמי שמשתמש בחטא ועין מפעיל רגשות, סקס, הכל. מדברים ככה, לא, לאסון. ואתה קצת הפסקת להפעיל רגשות. מה? הפסקת להפעיל רגשות. הפסקתי מזמן להפעיל רגשות. מפעיל רגשות אלימות. זעם. אבל לא חום, לא חום. Close your eyes, breathe out slowly three times. Imagine that you are drawing the form of your hip. Draw it with a golden pen, so the space is made in gold. Breathe out one time, and imagine that you see this gold becoming light. So every part of your hip is separated from another by a space of light. Breathe out one time and open your eyes. Have you seen the colors of the rainbow? Oh, I saw colors of... So I felt. Colors, yeah. All sorts of colors. And laughing, a lot of laugh. This is very healthy. The last exhibition is like to spit all the coldness that stay in my body. And now must be something completely else, like something healthy, something happy, something colored. איפה שהיא במידה מסוימת עצרה את ההתנהלות שלי במסלול של תחילת שנות ה-70 של עבודות קודרות, קשות, body art, שיכולתי להמשיך אולי בהם, אבל התשלום ש... א', אני לא יודע אם הייתה יכולת לוורסטיליות כל כך גדולה שיש לי היום, אם הייתי ממשיך כך, בטוח שמבחינה פיזית, נפשית, הייתי מדרדר או גומר. עבודה משגעת. דוב, אני חושב, תראה, כל העבודה, כל האווירה בחדר נהייתה כבדה. ואני חושב שאם ניתן לנו להעיר בפלורצנטים, אני לא יודע, הנה. פשוט צריך לשחק עם זה. אני יושב מרחוק, אני רואה איך זה נראה, בסדר? הנה, אוספנו שני פלורצנטים. בסדר. זה מה שאני כל הזמן אומרת, זה נראה לי כאילו שאנחנו עוד לא פתחנו את האור. כן, נכון. לא. היא מדברת, הוא סוגר את האוזניים. שני הפלורצנטים שלי. כמה יבואו? יכול להיות שיבואו הרבה, זה לא טוב, יכול להיות שיבואו מעט, זה טוב, כי אז יש חוויה. אבל שתהיה שמחה, שיבואו הרבה, אני יודע.
מה, חפלה? כן, אני אוהב חפלות. אם כי התערוכה היא לא חפלתית. שנכניס עוד בלון אחד? שנכניס עוד בלון אחד? איך זה שלא הייתה לך תערוכת יחיד עליהם? אתה אומר לעצמך, טוב, אני ארגיש יותר טוב, טוב, אני אקנה בית, טוב, אני אסדר את הדברים. ואחר כך אני אתפנה, אבל אחר כך עוברים כמה שנים. זה משמעותי, ואם אתה לא מתעשת ואומר, עכשיו אני מתחיל, אז תמיד זה יהיה חסר זה, חסר זה, חסר זה. וכשאתה אומר, עכשיו אני מתחיל, אתה לא יודע איפה להתחיל, במה להתחיל. זה אומר לי שזה אותו דבר. או, מיין הרן פרויד. מזל טוב. תודה. אתה יפהפייה. אני כבר לא יודע אם אתה מתכוון בצחוק, אתה אומר ברצינות. זה לא יעזור לך, מה שאתה לא תעשה. עשה אחד מפתין וזה יהיה יפה. יפה. יש כתבת של כל ישראל שרוצה לדבר איתך. להביא אותה לגן. אני הולך לשבת שם, אני... בסדר, אז תלך לשבת. אני חושב שכבר אין לי, וזה גרוע. אני
מרגיש מרוקן כי אין. הזמן מתקצר. הזמן לחלומות? הזמן. לחלומות או למימוש של חלומות, או גם איזה חלומות. הדבר הכי גרוע זה אם אתה נותן לבן אדם את החלום. למה? אבל עשית את הארוחה. יצרת והצלחת. לא מרגיש, כאילו... אתה חושב שיש לה ערך, עניין, מעניינת, לא יודע. ערך לא בעניין של טוב, לא טוב, אבל יש איזה ערך. אולי. אני אומר את זה כי בבצלאל פגשתי אנשים, או אנחנו התחנכנו על הויה דולורוסה ועבודות כאלה. אני אומר, איפה התחנכו? מה התחנכו? אתה לא יודע מה הערך. אתה לא יודע איפה פגעת. אתה לא יודע איפה תפגע. זה סוג של המשכיות. שיכול להיות שכל אחד רוצה אותה בדרך שלו, אם בדרך של להביא ילדים לעולם. אם אין ילדים, נניח. מה אתה תורם? מה אתה נותן? למה אין ילדים? התגלגלו הדברים כך. התגלגלו... סלקשן. בסוף כולם יראו כמו האמא שלך. מה, אז מוץ, תראה כמו אמא שלי? לא, אני צוחק. אבל זה לא נהיה כמו אמא שלי. לא. זה ילד. זה ילד? כשאני עושה כלים, אה? זה הרגעים היחידים שאני חי, אני חושב. בוא, שלא נתבלבל. פעם אמרת לי שכלים בשבילך זה כמו תרפיה. כן, אין לי חשק לזוז, אתה יודע, הראש שם הזה, אתה מתחיל לגוע במים, מתחיל לרחוץ, אתה מתחיל להתעורר. כמו להשקות צמחים, או אפילו לתת אוכל לחתולים. אתה נותן להם אוכל, מתחילים החיים. אתה נוגע בחיים, מתחילים חיים. וככה, רק להתחיל לעשות את זה, אוף, קשה. אתה נראה מותש, מוטי. אני? כן. לא, מוטרד, אני לא מוטש. מוטרד, למה? איך ממשיכים הלאה? איך... לא, אומנותית. איך ממשיכים הלאה להתפרנס? זה לא... קטעים קצת משפילים. Mm-hmm.